עוד לפני שחלנו את הוידאו הקודם, הוא שאל שאלה. ואז הוא אומר לי, יש עוד אנשים? עכשיו, מה האמת, למה הוא שאל את זה? הוא שאל את זה כי הוא כאילו רוצה לדעת שהוא הולך בדרך הנכונה. זה מהות הדבר. אני עכשיו, אני מאמין, שכבר הרבה פעמים שאלו את השאלה הזאת, ומה האמת? שזה לא משנה לך, אתה יודע, האינטרס שלך לא אכפת לך מאחרים. אתה רוצה שיהיה לך טוב, מה אכפת לך אם אחרים יהיו לך שהם שבעים? מה זה עוזר לך? אתה רוצה, אתה רעב? עכשיו תוכל, אתה חושב שזה לא יעזור לך, גם אם כולם יגידו לך שזה עובד, זה לא יעזור לך. עכשיו, אני אמרתי, בוא נזרום איתו הפוך. בוא נלך, האם מחויב לומר לו שאין אנשים? בוא נגיד לו שיש אנשים. אמרתי, בוא, מה, יש עוד אנשים? בוא נגיד לו שכן. בוא נגיד לו שכן. עכשיו, מה האמת שמבית מסוים, כל האנשים בעולם הם הגיעו כבר חוץ ממנו. עכשיו, אז למה כולם מתלוננים? ולמה זה חוץ ממנו? ככה. כי כולם הגיעו. עכשיו, כולם מתלוננים כי הם מעמידים פנים. הוא היחיד שבאמת סובל, איך אני יודע? כי הוא שאל. הוא היחיד שניסה להבין. עכשיו, אז אני אמרתי, בוא לא נלך על הקצנה כזאת, בוא נגיד לו שיש שלושה. לא, בוא נגיד לו שיש. אז הוא אמר לי, כמה יש? אמרתי, בוא נגיד לו שלושה. ואז מה הוא ציפה? הוא אמר, רגע, אם שלושה, תביא לי אותם. אמרתי לו, יש שלושה, ולא יביא לך אותם. ואז אמרנו, בוא נבין, בוא נזרום עם השכל הזה. האם מחויב לומר, כי הוא הניח שמחויב, שאם יש אנשים, צריך להביא לו אותם כראיה. מי אמר שזה מחויב בך? אולי יש את האנשים, אני לא רוצה להביא לך אותם. יש לציין שכל מה שאתה אומר זה לדעתך. יש לציין ש... פרשנות למחשבות. יש לציין שלדעתו, כל מה שאני אומר זה לדעתי, אוקיי? זה לדעתו. עכשיו... שאתה לדעת עכשיו נותן פרשנות. בעיניך זה פרשנות, אני מציג את העובדות. תראה, אני מציג עובדות. לא, אתה לא יכול... זה לא עובדה נכונה. בעיניך זה לא עובדה, כי אתה לא רואה את העובדות. לא, שנייה. אתה אמרת שכל האנשים בעולם כבר הגיעו חוץ ממני. נכון. אתה לא מקבל את זה? אוקיי, אז תגיד שזה פרשנות, אני מחש שזה עובדה. עכשיו בוא נתקדם. אני מסביר עוד פעם. ואז אני ניסיתי לראות, עכשיו לצורך העניין, גם יכולתי להגיד לו שגם יש 50, יכולתי להגיד גם 500. אמרתי לו, בוא נגיד שלושה. ואז הוא אמר, אוקיי, מי הם? הוא אומר, אני רוצה אנשים שיגידו, אבל אנשים שיגידו, יש הרבה אנשים שאומרים שהם הגיעו. אז עשינו את הרף עוד יותר, אמרתי לו, לא, אבל אתה רוצה שגם אני אגיד? ואז התחלתי להראות לו את הסתירות שיש בחשיבה שלו. אם אתה סומך עליי, למה אתה צריך אותם? אם אתה לא סומך עליי, אז מה יעזור השם? ואם אלוהים, וזה, אז ניסיתי להראות לו את הברדק שיש לו בראש. עכשיו, זה מעניין. יש בזה שכל. וזה עכשיו, גם... זה גם היה מניפולציה, זה לא, לא שהוא... זה לא גם זה לא מניפולציה, זאת זה... המניפולציה הראשונה. זה לא מה שהוא ניסה לעשות, זה מה שהוא עכשיו מסביר שהוא ניסה לעשות. עכשיו, אני יכול גם כן לתת תיאור למי שלי, לדברים, שאתה ניסית לעשות. מה התיאור שלך? בפעם אחרת. אוקיי, פעם אחרת. תמשיך. תראה, אני אסביר לך משהו יותר עמוק. התוכנית סיינפלד, היא נקראת The Show is About Nothing. התוכנית היא על כלום, התוכנית על שום דבר. שאלו אותם על מה אתם רוצים לעשות תוכנית, אמרו על כלום. אנחנו נעשה תוכנית על כלום. עכשיו, יש בשיחה הזאת שאני שוחחתי איתו, יש גם כן מיומנות, שכשמישהו אומר לך משהו, נגיד שמעביר עליך ביקורת, בוא נראה נגיד איך אתה יכול להתמודד עם הביקורת, מה אתה עושה עם הביקורת, אתה שולל את הביקורת, או שאתה יכול להגיד לו, גם אם הביקורת שלך נכונה, אף על פי כן, נגיד. כל מיני דברים, נגיד שאומר לי, אתה ככה וככה. אז נגיד, אמרו לו, אוקיי, וגם אם זה נכון, אז מה? או כל מיני דברים כאלה ואחרים. עכשיו, דבר נוסף, זה גם הקטע של היכולת לפתח, להחליף טענות תוך כדי שיחה, שאתה נגיד נוקט עמדה, ואז הוא נוקט את העמדה הפוכה, ואז אני מוכיח לו שאני צודק, נגיד, אז הוא כבר רואה שאני צודק והוא רוצה לסיים את השיחה, אז מה אני עושה? אז אני אומר לו, לא, אני בכלל אמרתי את הדעה הפוכה, ועכשיו הוא נמצא בדעה שאני אמרתי לו קודם, אז אפשר להמשיך את השיחה עוד פעם, לדוגמה. זה כאילו לקחת כלום ולהפוך אותו למשהו. כן, את כל השיחה הזאת, היה אפשר להגיד לו, אין. או לא יודע מה. אבל כאילו, המטרה זה בוא נראה איך אנחנו יכולים להאריך את השיחה כמה שיותר בלי להגיע להסכמה. זאת אומרת שכל פעם שכמעט נגיע להסכמה, ניצור קונפליקט. הרי את השיחה הזאת היה המון תחנות יציאה שאפשר לסיים אותה, היה בהמון שלבים אפשר להגיד טוב, אז ככה, טוב, אז ככה. אבל הרעיון זה שכל פעם שאתה יכול לפתור את הבעיה, תמשיך אותה עוד קצת, תמשיך, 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 עד שתתעייף ומאס לך מה שזה לא יהיה. מה האמת? עכשיו, מה השכל שבדבר? השכל שבדבר, שאתה כאילו אמור לנסות לא להגיע למטרה.
שדרך אגב יש לזה עוד שכל, שזה אחד מהסיבות שגם אם היו שלושה אנשים, מאוד יכול להיות שזה לא מחויב, שהייתי אומר לך, הנה הם, למה? כולה יש לי אינטרס שלא להגיע למטרה מהר, אולי אני רוצה שהמטרה תידחק כמה שיותר זמן. הוא הניח מלכתחילה, אחת ההנחות שלו הייתה שאני כאילו רוצה למכור את זה כמה שיותר או משהו זה, אבל מי החליט שזה בכלל האינטרס שלי? אולי האינטרס שלי למכור את זה כמה שפחות? אולי האינטרס שלי שזה יהיה כמה שיותר קשה? אני לא הנחתי את זה מלכתחילה, אני פשוט זורמתי עם ההנחה. לצורך העניין, לצורך את זה עכשיו, למה לדעתי הווידאו הזה נמשך והעריך והעריך והעריך? כי אליעד לא הגיע למט, לא הייתה לו תחנת יציאה, זה יכול להימשך. טוב, אתה הבנת? מה אתה מבין? עכשיו, השאלה היא האם אתה יכול לדעת להתענג על שיחה כזאת, להתענג עליה, להתענג, לחוות מן ההנאה, כיף, עושר, סיפור, ריגוש. עכשיו, איזה ריגוש אני יכול לחוות מסוף תמיד? למה אותך, נגיד לפעמים, משעמם לדבר עם אנשים מסוימים? אתה אומר, מה עושה לי מזה? מה התכלית? אנחנו לא מדברים פה על כלום. השיחה הזאת לא מובילה לשום מקום, זה לא הולך לשום מקום, זה לא מתקדם לשום מקום, זה חסר תכלית. נכון? למה נגיד לדוגמה הוא או מישהו אחר נגיד לא אוהב לעשות דברים מסוימים? למה? הוא אומר, מה יצא לי מזה? מה יצא לי מזה? מה יצא לי מזה? כל דבר הוא מחפש מה יצא לו מזה. הוא לא מוכן לעשות דברים בלי שיצא לו מזה. אפילו הוא אמר לי, לא, אני רוצה לדעת כמה אתה משלם. אז אני אומר לו, מה יצא לי מזה? מה אתה נותן? אבל בכל מקרה, אני אומר שאנשים הרבה פעמים לא עושים דברים, או אתה נגיד, לא עושה כל כך, מה יצא לי מזה? מה יצא לי מזה? עכשיו, נגיד אפילו לשוחח עם אנשים, בוא נגיד לדבר על נושא של שיחה, כי זה גם לבוש. לעשות דברים זה מהות. לשוחח עם אנשים זה צורה של לעשות דברים. עכשיו, יש דברים שאתה נמנע מלעשות אותם, או בלבוש של זה, יש שיחות שאתה נמנע מלשוחח אותם, כלומר זה לא מוביל לשום מקום, זה לא תכליתי, זה לא פה, זה לא שם. השאלה היא האם אתה יכול להתענג על שיחה שכל המהות שלה זה רק היפוכים. אתה מציב לעצמך מטרה, אני עכשיו מפתח שיחה עם בן אדם, כל דבר שהוא יגיד אני אגיד לו ההפך. אם אני רואה שהוא עומד להישבר, אני אסכים איתו כדי ליצור מכנה משותף, אחרי שאני אסכים איתי, אני אגיד לו את ההפך עוד פעם כדי שנמשיך להתווכח. ואם אני רואה שהוא כבר עומד להסכים איתי, אני עכשיו אגיד את הדענה ההפוכה בשביל שנוכל להמשיך להתווכח. זה הרעיון. זה מה שהרצון שלך עושה לך בעצם. לא, השאלה אם אתה יכול... זה נכון שהרצון שלך גם... זה נכון שבאמת הרצון שלך עושה... כל העולם קיים בזכות זה שכשאתה מגיע למטרה, אם הוא נהיה לך רע יותר מדי, הוא מוביל לך משהו טוב כדי שלא תתאבד. בדיוק. כדי שיהיה לך משהו טוב שלא תתאבד. ואם הוא רואה שטוב, אתה כבר טוב לך, לא, צריך להביא לך משהו רע כדי שאתה תמשיך לשחק. ככה עובד, ככה בנו עולם עכשיו. אבל אני אומר, השאלה היא האם אתה יכול להתענג על שיחה כזאת, האם אתה יכול לחוות מזה ריגוש. עכשיו, ברבי נחמן מסופר... עכשיו, ברבי נחמן מסופר... שביהדות, כידוע, איך שאני אומר ברבי נחמן מסופר, הוא חותך אותי, לכן אמרתי ביהדות, סתם. ביהדות מסופר שבשבת אסור לדבר שיחת חולין. ביום שבת לא מדברים שיחת חולין, רק לומדים תורה. עכשיו, אחד הסיבות שאנשים שנו את רבי נחמן, ורבנים בתקופה של רבי נחמן שנו אותו, ביזו אותו, חלקו עליו הייתה, בגלל שבימי שבת הוא היה משוחח שיחות חולין. רבי נחמן ביום שבת הבוקר אחרי התפילה, היה אומר לאנשים, עכשיו תתחילו לספר לי מה קורה בעולם, רק שיחות חולין, ספרו לי, ספרו לי, ספרו לי. רק ספרו לי סרחילויות, שיחות חולין וכאלה. ויום אחד התארח אצל רבי נחמן, אח שלו, קרוב משפחה שלו, איזה מישהו, וביום שבת הבוקר הוא ראה שרבי נחמן מדבר שיחות חולין. אז מוצאי שבת הוא נכנס לרבי נחמן, אמר לו, תגיד לי, מה זה, מה אתה ככה, אני חשבתי שאתה צדיק, אתה מה אתה ביום שבת בבוקר, אני מדבר שיחות חולין? אמר לו, מה דיברנו בבוקר, אתה זוכר? הוא אמר לו, לא, אני לא זוכר, זה היה שיחת חולין, לא הקשבתי. אמר לו, אתה רק, אתה לא הבנת מה דיברנו. אמר לו, עכשיו אני אסביר לך מה דיברנו. אז הוא אמר לו, אני אזכיר לך, בבוקר דיברנו ככה וככה וככה וככה, ועכשיו אני אסביר לך מה המהות של זה. מה המהות של העניין, ומה המשמעות של העניין, וכו' וכו' וכו'. ואז הוא הכיר בגדולתו של רבי נחמן, כי השיחת חולין של תלמיד חכם צריכה לימוד. אם עכשיו הייתה לך, בהנחה שאני תלמיד חכם, ובהנחה שרבי נחמן תלמיד חכם, אז אם הייתה לך אפשרות עכשיו לקרוא ספר אפילו, לקרוא ספר שלי לצורך העניין, היה, זה פחות, או כל שכן לשמוע הרצאה של מישהו אחר, עדיף לך לשמוע שיחת חולין, רבי נחמן אומר, עדיף לך לשמוע שיחת חולין של תלמיד חכם, מאשר לשמוע דברי תורה של מישהו שהוא לא תלמיד חכם אמיתי. אם אחד נותן הרצאה, איך לי טיפים איך להיות מאושר, ויש עכשיו אחד שהוא חכם, שהוא מבלבל במוח, עדיף לך לשמוע את החכם שמבלבל במוח. למה? כי השכל שמלובש בבלבולי מוח של החכם, הוא יותר עמוק, יותר מורכב, יותר מובנה מאשר החוכמה של החכם שמבלבל שם משהו אחר.
עכשיו, אני אומר, אפילו ביחס לקרוא ספר, כי לקרוא ספר זה פחות מלשמוע. עכשיו, ההתענגות או מהות הכיף שבדבר, זה שכשמישהו מביא טענה ואתה מביא את ההפך שלה, אם אתה מספיק חכם, אז אתה מקשר את הדבר לשורשו, ואז אתה הופך את כל המערכת, ואתה מגיע לאין הבדל. כל פעם שהוא מביא טענה, ואני מתאמץ להביא לו את ההפך, או חושב איך להביא לו את ההפך, זה מקביל למה שהסברנו קודם, לחפש אלוהות בתוך צמצומים. שכל פעם שאתה רואה צמצום, תהפוך אותו לאלוהות. מה זה אלוהות? אלוהות זה אין סוף. מה זה צמצום? גבול. עכשיו, מה זה אומר? שכל פעם שאתה רואה צמצום, הגדרה, תפרק לי אותה. תביא הגדרה, תפרק, תביא הגדרה, תפרק. הוא יגיד טענה, אני צריך להביא לו את ההפך. אחרי שהוא מביא ברגע שהוא אומר טענה ואני צריך להגיד לו את ההפך, אז אתה בעצם חווה את ההתגלות האלוהית. למה אתה חווה את ההתגלות האלוהית? כי לקחנו מחויב, הפכנו אותו לאפשרי. איך אתה מגלה את אלוהים? אני יודע שאתה לוקח את כל המחויב, אני הופך אותם, לאפשרי, ואני נשאר המחויב הראשון. ברגע שהוא מביא לי טענה, ואני אומר, בוא נגיד את ההפך, בוא נגיד את ההפך. על ידי זה, זה הבחינה של לחפש אלוהות בתוך צמצומים. אלא מה? שאם כל דבר נגיד לו את ההפך, יהיה מחלוקת גדולה מדי, ואז העולם לא יהיה קיים. כשעולם יהיה קיים, גם צריך שיהיה אחדות, כי אי אפשר רק נפרדות. נפרדות בלי אחדות לא תתקיים, צורה בלי מהות לא תתקיים, צריך גם אחדות. ולכן כל פעם שאנחנו לא מסכימים יותר מדי, אז אני צריך להסכים איתו, כדי שנוכל להמשיך לדבר. צריך להסכים איתו על משהו, אם כל מה שהוא יגיד, יגיד לו, לא נכון, לא נכון, לא נכון, אני אגמר המשחק. עכשיו, מצד שני, אם אנחנו נסכים, גם עומד להיגמר המשחק, אנחנו צריכים גם לא להסכים, כי אם תהיה רק מהות, גם לא יהיה קיים עולם, צריך שיהיה גם צורות. והצורות בעצם מוצרות את הקונפליקט. בכל מקרה, זה עניין, כל השיחה הזאת, יש בה המון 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 דברים. זה גם להפעיל את השכל, זה גם כל טענה שהוא אומר למצוא את ההפך שלה. ואחרי שהוא אומר את ההפך, להביא את ההפך של ההפך. וגם לדעת איך לשחק עם המילונים של הקונפליקט והאחדות והנפרדות. ויש לזה, ואם, וברמת העיקרון, אם בבוא היום, היינו לוקחים את השיחה הקודמת שדיברתי איתו ומנתחים אותה, היה גם אפשר לנתח את השכל, למה כשהוא שאל ככה עניתי דווקא ככה ולא אחרת, ולמה זה עניתי ככה ולא אחרת? מה השכלים שמלובשים מאחורי התשובות הספציפיות שעניתי לו? וגם לזה יש שכלים מסוימים. וכל זה זכינו בזכותו. לכן רבי נחמן אמר, אני יכול לעשות שלום עם כל העולם, אבל אני רוצה שיחלקו עליי. למה אני רוצה שיחלקו עליי? כי הוא אמר, יש דברים שרק המחלוקת יכול להביא אותך. רק אם אנשים מתווכחים איתך, רק אז אתה יכול להגיע לזה. אם אני אסכים איתו, איך אני אגיע לכל הדברים האלה? רבי נחמן אמר עוד פעם, אני יכול לעשות שלום עם כל העולם, אני יכול לגרום לכל העולם להסכים איתי. כולם יכולים להסכים איתי, בלי בעיה, אלא מה? שאם כולם הסכימו איתי, אז יהיה שלום. ואז יש דברים שאתה יכול להרוויח אותם רק בקונפליקט. ולכן רבי נחמן יצר על עצמו מחלוקת. וטוב מזה, מסופר לרבי נחמן שהוא גם אמר, הוא תמה על עצמו. הוא אמר, למה אני הייתי צריך את המחלוקת הזאת? הרי הייתי יכול לעשות ככה וככה, אבל לא היה מחלוקת, וחיפשתי את המחלוקת. אז כבר הלכתי לפה ולפה, ויכולתי כבר לפתור את הקונפליקט. לא, אמרתי, לא, אני לא אפתור את הקונפליקט, אני אעשה קונפליקט עוד יותר גדול, ודווקא נעשה הפוך, ומה שכולם רוצים אני אעשה הפוך. ואם כל הרבנים אומרים דבר אחד, אני אגיד הפוך. ואם כולם לא רוצים שאני אגיד משהו, אני אגיד דווקא את זה. אלא מה, שאם הוא אגיד רק הפוך, גם לא יהיה לו מחלוקת איתם. אז הוא צריך גם להסכים איתם, וגם לתעתע באויב. אז הוא גם מעביר להם מסרים, אל תזוז משולחן ערוך. והוא מסביר לך, אין משמעות לשולחן ערוך, אתה מבין? ואז אתה מסתבך עם עצמך, הוא משחק איתך, משחק בך, משחק מה, משחק עליך, על חשבונך. איזה סיפור שלם. ולכן רוב הברסלבים הם המשוגעים לצורך העניין. כאילו, אם תיקח את כל הזרמים בדת, תחפש מי הזרם אחד היותר משוגעים, זה הברסלבים, כי יש שם את הרעיונות הכי פרדוקסליים, אתה כבר לא יודע, הוא אמר ככה, אמר ככה, אמר ככה, אמר ככה. יש המון סיפורים בחיי מוהר"ן, דבר שנקרא עניין המחלוקת שעליו. רבי נחמן הסביר למה חייב שיהיה עליו מחלוקת, ולמה צריך שיהיה מחלוקת, ולמה צריך שיהיו קונפליקטים. עכשיו, יש עוד סיפור ברבי נחמן בליקוטי מוהר"ן. רבי נחמן הסביר כזה דבר, אמר, דע, הדוברים עתק על צדיק בגאווה ובוז, אלה שמדברים על הצדיק דברים בגאווה ובוז, מי הוא, מה הוא, זה,
זה רק בגלל שהם מקבלים את תורתם מאלפי נפולים. בגלל שהם לומדים דברי תורה מאלפי נפולים, משכל פגום. יש שם הסבר שלם. ואז הוא מסביר שכדי שהעולם יהיה קיים, מוכרח שתהיה אפשרות לאדם לחלוק על הצדיק. יש לו איזה סיפור שלם בזליקותי מוהר"ן. והוא מסביר שהצדיק לוקח את המחלוקת שחולקים עליו, והוא יודע מאיזה צירופים בתורה שבעל פה נצטרפו את צורה המחלוקות האלה. אתה יודע איך זה כתוב בדיוק אותו מראות? זה בהתחלה. לא, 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 בהתחלה. בואו נקפש בליקותי מוהר"ן. בליקותי מוהר"ן, בחלק א', בתורה י"ב. רבי נחמן אומר, מה שאנו רואים, שעל פי הרוב הלומדים חולקים על הצדיקים, ודוברים על הצדיק עתק בגעריו הבוז. זה מעט השם יתברך בכלל. למה? ואז הוא מסביר פה... יש לו את זה בכמה מקומות, יש לו את זה בכמה מקומות שהוא מסביר את זה. לגבי האלפין הנפולים, לדעתי הוא מסביר את זה במקום אחר, אבל אני אגיד מה מסביר פה. פה הוא אומר ככה, חלק הוא אומר ככה. הוא אומר, דע לך, שהתנא היה צדיק גמור, ותורתו זקן ובלי פסולת, ולמה נראה שיש לה משמעות הרמומיות? למה? הוא אומר, התנא נפל בשעת אמירתו לשגיאה, כדי שעל ידי בחינת שמאלה יקבל שפע פרנסתו לעולם. בכל מקום אומר שלצורך קיום העולם, מחויב שתוכל לחלוק על הצדיק, אבל המהות של הדבר ככה, ודע, ועוד ד', ודע שזה מכוון, חלק א' תורה י' ב' עוד ד', ודע שזה מכוון מאת השם יתברך, שהקדוש ברוך הוא מפיל איזה צדיק גדול בפיו של הלמדן? היינו, הלמדן דובר רעות על הצדיק. למה? למה הלמדן? למה כל הסיפור הזה קורה? כדי שהצדיק ייקח את התורה שבעל פה, היינו השכינה, מהגלות שבפה של הלמדן, ומעלה אותה לשורשה ממדרגה למדרגה. והצדיק שנופל לתוך פה הלמדן, מה זה אומר? אם אתה צדיק ומישהו חולק עליך, שהלמדן דובר עליו עתק, שהוא מבזה אותך, והוא מבין שאלו הדברים שהלמדן דובר עליו הם צירופים מאותיות שבתורה שבעל פה, הוא כאילו הצדיק מבין מה השכל, מה שורש השכל של מה שהוא אומר, כי גם מה שהוא אומר שזה שורש בשכל, שזה שכל, והצדיק מבין את זה, מבין מי זה...